אהלן, אני אלמוג מודעי, והיום רציתי לדבר איתכם קצת על המעברים בין האקורדים, שזה קטע שהוא יכול להיות טיפה מאתגר בהתחלה. אני מתכוון למעברים שלנו בין האקורדים, איך מעבירים את האצבעות, ואני רואה הרבה מהחבר'ה שמתחילים לנגן, קצת נתקעים עם זה בהתחלה. אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם, זה בסדר, זה טבעי, זה הקושי בהתחלה, זה האתגר, ועל זה בעצם אנחנו מתאמנים, על זה צריך לעבוד. אז מה שאני רוצה זה בעצם לתת לכם כמה טיפים, איך לעשות את זה בצורה יעילה, איך לעבוד על זה כדי שתוכלו להשתפר מהר. אז ככה, בואו ניקח את המעבר בין AM ל-C. אוקיי, מעבר פשוט, בכוונה אני לוקח אותו ומתחיל איתו, כי מה קורה פה? בעצם אני רואה שאני מעביר רק אצבע אחת בין AM ל-C. וזה אני רוצה שתתחילו לחשוב, איך אתם בצורה הכי יעילה והכי חוסכת אנרגיה, עוברים בין אקורד אחד לשני. אם יש רק אצבע אחת שאתם צריכים להעביר, אז תעבירו רק אותה. אני לא רוצה לראות אתכם מרימים את כל היד, כי זה סתם ייקח לכם זמן. ואני רואה את הדברים האלה קורים, בגלל זה אני אומר את זה. אז בואו נתאמן. אוקיי? AM, אני מעביר את האצבע ל-C. AM, חוזר ל-C. ואז אני מכניס טיפה קצב. AM, 2, C. 2, כן? כי בתוך השיר יש לי קצב, אני צריך לעמוד באיזשהו קצב. זה לא אומר שזה צריך להיות מהר, אבל כן בתוך איזשהו קצב. A, 2, C, 2, A, 2, C, 2. מעולה? אוקיי, עכשיו נעבור למעבר הבא. מעבר הבא אני רוצה שנעבור בין AM ל-E. אוקיי? יש לנו את AM. וקומה מעליו, אם אנחנו מעלים כל אצבע במיתר אחד, יש לנו את E. וזה גם מעבר לא כל כך קשה. אוקיי? מה שאני ממליץ לכם, בהקשר של המעבר הזה וכל המעברים בכלל, זה להתחיל תמיד עם האצבעות שנמצאות על המיתרים על יותר עליונים, אלה שיותר קרובים לכאן. אוקיי? ככה, ככה, ורק אז את האצבע הזאת. למרות שזה כאילו טבעי להתחיל עם האצבע הראשונה, אני ממליץ לכם לעשות את זה. זה יהפוך את הפריטה שלכם ואת הנגינה שלכם ליותר יעילה, וזה ישתלם לכם בהמשך. אז שוב, אני מתחיל ב-AM, אני מעלה קודם את האצבע הזאת, אז את האצבע הזאת, ואז את האצבע הזאת. אוקיי? כשאני מוריד אותו דבר, קודם עם האצבע הזאת, אז עם האצבע הזאת, ואז עם האצבע הזאת. אוקיי? אני יכול להתחיל רק ביד שמאל. אני רוצה שתתחילו את המעברים, שאתם עובדים על המעברים, תתחילו אותם קודם כל ביד שמאל. אוקיי? וכשאתם מוכנים, מרגישים מספיק נוח, תכניסו יד ימין. ואז תכניסו קצת קצב. 2, 2, 2, 2. יופי. שוב אני חוזר, מה שצריך להיות מהיר, מה שצריך להיות זריז כאן, זה המעבר של יד שמאל. כן? ברגע שסיימנו לפרוט על האקורד, מיד אנחנו עוברים לאקורד הבא, מעבירים את האצבעות כמה שיותר מהר. אבל לא צריך לנגן את זה מהר. זה יכול להיות נגינה איטית, כן? 1, 2, 1, 2. זה בסדר גמור כל עוד שזה נמצא בקצב, אוקיי? אם אתם לא יכולים לעשות לעצמכם קצב פנימי, אז תשתמשו במטרונום. מטרונום זה מכשיר שנותן קצב. יש גם המון אפליקציות של מטרונום, אתם יכולים בקלות להוריד. יופי, אז אנחנו עוברים למעבר הבא שהוא עליית מדרגה, עוד טיפה יותר קשה, וזה המעבר בין AM ל-G. אוקיי? לא משנה אם אתם עושים G ככה או G ככה, אני עושה ככה. איך אנחנו עוברים את המעבר הזה? בהקשר הזה, אני ממש מתייחס לזה כאילו היד עושה איזה סוג של ריקוד. אוקיי? אני לוקח, מה זה אומר סוג של ריקוד? זה אומר שכל אצבע צריכה ללמוד את התנועה שלה. כל אצבע צריכה ללמוד את הריקוד. מאיפה היא מגיעה, לאן היא הולכת. אז למשל אני אקח את האצבע הזאת, ואמרנו שאנחנו מתחילים מלמעלה, אז אנחנו מעבירים אותה לפה. כאן היא צריכה להיות ב-G. אוקיי? מפה צריכה להיות פה. מעולה. ואז מה האצבע הבאה ב-G? זאת. אוקיי? זאת היא הייתה פה, ובאופן טבעי, אם אני שם אותה פה, היא תהיה קרובה. שימו לב שרוב האקורדים והפוזיציות בגיטרה הן סך הכל טבעיות וכמה שיותר נוחות ליד, למרות שזה לא מרגיש ככה בהתחלה, כי זה
כי זה קשה, אבל אתם תראו שעם הזמן זה הופך להיות הרבה יותר קל והרבה יותר נוח, ויכולים להעיר אתכם בלילה, ואתם זוכרים את האקורדים הפשוטים האלה. אז התחלנו את המעבר ל-G, יש לנו את האצבע הזאת, אחריה מגיעה האצבע הזאת, ואז באופן טבעי יש לנו או את הזרת או את האצבע הזאת, לא משנה איזה אתם משתמשים. ואותו דבר בחזור. אני חוזר קודם כל עם האצבע הזאת, אחריה באצבע הזאת מתחתיה באופן טבעי, ונשארת לנו זאתי. אוקיי? לאט לאט, בהתחלה רק יד שמאל. כמובן שאנחנו שואפים להעביר את כל האצבעות בבת אחת, אבל זה בהמשך. בהתחלה אנחנו מעבירים אותם אחת אחת. אוקיי? כשנוח לי ואני רגיל לזה כבר, אני מוסיף יד ימין. מוסיף קצת קצב. 2, G, 2, A2, G, 2. זהו, ויש לכם את השיטה איך ללמוד לעשות מעברי אקורדים בקלות ובזריזות. יאללה, לכו ללמוד אקורדים. בהצלחה.